אתם באמת חלק אם אתם לא בשטח? מערך הכטמ"ם נמצא 24/7 באוויר. גם בלחימה אנחנו מלווים את הכוחות שנמצאים בשטח מהאוויר. אנחנו מגנים עליהם. אמנם אנחנו לא בשטח, אבל אנחנו תמיד חלק. למה יש לכם סרבל? אנחנו לובשים סרבל ירוק במקור, בגלל שאנשים שהתחילו לאייש את המערך שלנו הם אנשי צוות אוויר. אפשר היום להגיד חד משמעית בבירור שאנחנו שומרים עליו בגלל שאנחנו לא נופלים מהם בכמות הטיסות, במשמעות של מה שאנחנו עושים ובחיבור לחיל האוויר והמשמעות של התפקיד. למה בחרתם ללכת לכטמ"ם? הרבה אנשים אמרו לי לבוא בגלל שזה תפקיד משמעותי, כי יש פה הרבה השפעה על דברים שקורים. ועכשיו בדיעבד שאני כאן, אני יכול להגיד שחד משמעית אני אמליץ לכל אחד לנסות להגיע. אני באמת יודע שמקום שאני יכול לבוא לידי ביטוי ולמצות את כל מה שיש לי לתת למדינה בצבא. איך זה מרגיש להיות מפעיל כטמ"ם? איך זה להיות מפעיל כטמ"ם? האמת שזו שאלה גדולה. אני יודעת להגיד על עצמי שאני ממש מרגישה ביום יום, בכל משימה שאני עושה, שאני ממש מגשימה את הייעוד שלי ועושה את מה שאני יכולה כדי להגן על המדינה. איך זה מרגיש להיות עם מישהו שלא בהכרח חבר לארבע שעות בקורון? זאת שאלה טובה. לבצע את המשימה שלך ארבע שעות, גם אם זה לא תמיד הכי כיף וגם אם זה לא תמיד הכי באווירה טובה, לדעת להתנתק, וזאת מורכבות רצינית, אבל מתמודדים איתה. מה קורה כשיש אי הסכמה בינך לבין השותף בקורון? בסוף, אם יש אי הסכמה, אנחנו צוות, אנחנו מדברים על הדברים, כל אחד אומר את דעתו. בסוף יש מפקד אחד המטוס, וזה מפקד המשימה. שווה לחתום 5 שנים בשביל התפקיד? שווה לחתום 5 שנים חד משמעית. תפקיד שברגע שאתה מגיע אליו אתה מבין באמת את הסדר גודל ואת החשיבות. 5 שנים אני אומר בכיף, זה הדבר האחרון שיש לחשוש ממנו. כיף גדול לכל אורך הדרך ובאמת לא נמאס לרגע. מה המשפחה והחברים חושבים שאתה עושה בצבא? האמת שהמשפחה והחברים לא באמת יודעים מה אני עושה. הם כל הזמן מנסים לנחש ושואלים וכאלו. אחד הקשיים זה שאני באמת לא יכולה לספר להם, ואני לפעמים מגיעה הביתה וכל כך רוצה לספר להם מה הדברים המטורפים שעשיתי היום, אבל את רוב הדברים, כדי שהם ימשיכו להיות מטורפים וגדולים ומשמעותיים כמו שאנחנו עושים, צריכים להישאר בתוך הבית. איך הרגיש להיות 100 בנות בקורס מלא בנים? בקורס שלנו היינו 4 בנות, אבל עדיין ראו בי אחת מבין שווים. כולנו, כל 4 בנות שהיינו בקורס, קיבלנו יחס שווה, וזה שאני בת לא אומר שום דבר על היכולות שלי או מפחית מהן מבין שנמצא איתי בקורס, ויש בזה מין הרצון להוכיח שגם אנחנו יכולות.